שלום, my name is שי סולומון. לצורך ההדגמה, עברנו מגרמניה לפיזה. שניכנס? ערב טוב לכולם, שמי דוקטור ליטל דאבול, ולצידי יושב דוקטור דרור ברניר. זאת יצירה שנכנסים אליה עם כל הגוף. זה לא פסל היקפי שאומנם אפשר ללכת סביבו. ערב טוב, שלום לכולכם, תודה לכל המורות והמורים שהצטרפו אלינו. שלום לכולם. בסרטון הזה נשוחח עם דוקטור שמוליק דודבני, חוקר בכיר המתמחה בקולנוע תיעודי ישראלי. כמו שראינו ממש עכשיו, ספקטור היה מקשיב להקלטות תוך כדי התהליך. הוא מוסיף כל מיני שינויים ותיקונים. Mr. Ambassador, you took charge of this high-rank position a couple of years ago, back in 2022. Is that right? Yes, I was nominated Ambassador of Vietnam to Israel in October 2021.